יוסף איבד בפעם השנייה את כל מה שבנה, וכעת, כשהוא ישב בכלא, מתחיל עוד פרק בחייו. אבל גם שם, בתוך המקום הנמוך הזה, האופי שלו לא השתנה. אחרי כמה ימים, הסוהר הראשי התחיל לשים לב אליו. הוא שם לב שהעברי החדש לא מתפרק, הוא לא מסתבך בקטטות, הוא לא שוקע ברחמים. יותר מזה, הוא עוזר לאחרים, הוא מרגיע, מסדר, מארגן. יום אחד קרא לו הסוהר. אתה, הוא אמר, בוא לכאן. יוסף ניגש. איך זה שכל פעם שאני נכנס לאגף שלך, הכל כל כך רגוע? יוסף משך בכתפיו ואמר, אנשים נהיים רגועים יותר כשהם יודעים מה מצפים מהם. הסוהר גיחך, אתה מדבר כאילו זה בית מלאכה פה. יוסף הרים אליו מבט ואמר, בכל מקום שיש בלגן, אפשר לעשות ממנו סדר. גם כאן. ולאט לאט הוא התחיל להעביר ליוסף עוד ועוד תחומי אחריות. גם שם בכלא. קודם על החלוקה, אחר כך על תיאום בין אגפים, אחר כך על אסירים מסוימים. ושוב, קרה מה שכבר קרה בבית פוטיפר. האדם שנכנס למקום כאסיר, נהיה האיש שסומכים עליו בתוך המקום. ואז הגיעו שני אסירים חדשים, ששינו את הכל. שר המשקים ושר האופים של פרעה. אלה לא היו אנשים רגילים. כולם ידעו שהם היו קרובים מאוד למלך. אם הם הגיעו לכאן, סימן שמשהו רציני קרה. הם היו שם כמה חודשים, ובוקר אחד יוסף ראה אותם יושבים שפופים, שקטים יותר מהרגיל. מה קרה לכם? שאל יוסף. שר המשקים הרים אליו מבט ואמר, חלמנו חלום מוזר בלילה. וזה היה שונה, אמר שר האופים בקול מתוח. זה היה חלום מוזר, כבד, כאילו זה לא סתם חלום. יוסף התיישב מולם ואמר, ספרו לי. הם היססו, אבל דיברו, אחד אחרי השני. יוסף הקשיב עד הסוף, ולאט לאט הבין מה הפירוש. לשר המשקים הוא אמר, אתה תוחזר לתפקידך. בעוד 3 ימים תעמוד שוב ליד פרעה. שר המשקים מצמץ, אתה בטוח? כן, כן, אמר יוסף. לשר האופים לעומת זאת, לא היו לו בשורות טובות. הוא שתק רגע, ואז אמר, ואתה לא תחזור. השקט נפל ביניהם, והוא היה כבד. 3 ימים אחר כך, התברר שהוא צדק לגמרי. לפני ששר המשקים יצא, יוסף תפס אותו בזרוע. תקשיב לי, הוא אמר, עיניו היו רציניות. אני לא שייך לכאן, עשו לי עוול. כשאתה חוזר לארמון, תזכור אותי, תגיד משהו, אל תיתן לי להיעלם פה. שר המשקים הנהן מהר, כן, ברור, אני אזכור אותך. אבל כשהוא חזר לארמון, הוא לא זכר, או שהוא לא רצה לזכור. אולי הוא פשוט העדיף לחזור לחייו הישנים, ולהשאיר את הזיכרון של הכלא מאחוריו. יוסף נשאר שם. יום עבר, ואז שבוע, ואז חודש. כל פעם שנשמעו צעדים מבחוץ, משהו בתוכו התעורר, ואז דעך. 2 נוספות של המתנה. ואז בבוקר אחד, הגיעה מהומה גדולה מהרגיל. הסוהר פתח את התא של יוסף במהירות. קום, הוא אמר. יוסף קם מיד. מה קרה? פרעה מבקש אותך. יוסף קפא. אותי? כן, אותך. תתנקה ותזוז. רחצו אותו, הלבישו אותו בבגדים נקיים, והובילו אותו דרך מסדרונות הארמון. ככל שהתקרב פנימה, הלב שלו הלם חזק יותר. הפעם הוא לא עמד מול אדון של בית, הוא עמד להיכנס אל השליט של מצרים כולה. כשהוכנס אל האולם, פרעה ישב גבוה, מוקף יועצים, שומרים, אנשי חצר. הוא הביט ביוסף מלמעלה. אמרו לי שאתה יודע לפרש חלומות. יוסף ענה בלי להתרפס. אני לא יודע הכל, אבל אולי אצליח להבין את פירושם. פרעה סיפר את חלומותיו. 7 פרות בריאות שנבלעו על ידי 7 פרות רזות. 7 שיבולים מלאות שנבלעו על ידי 7 שיבולים דקות. האולם כולו היה שקט. כשפרעה סיים, יוסף חשב רגע ואז אמר, זה לא 2 חלומות שונים, זה אותו מסר פעמיים. פרעה התכופף מעט ואמר, איזה מסר? יגיעו 7 שנים של שפע עצום, הארץ תיתן הרבה.
אבל אחריהן יגיעו 7 שנים קשות מאוד של רעב. רעב כל כך כבד, שאנשים בכלל ישכחו שהייתה תקופה טובה יותר. כמה מהיועצים החליפו מבטים, אבל יוסף לא עצר שם. ולכן, הוא המשיך, צריך להתחיל להתכונן עכשיו, לא אחר כך, עכשיו, לאסוף בשנים הטובות, לשמור, לנהל, לבנות עתודות. צריך אדם אחד שירכז את הכל, שיכין את מצרים לשנים הרעות לפני שהן מגיעות. פרעה סקר את פני היועצים, ואז חזר להסתכל על יוסף. אתה נשמע כאילו כבר ניהלת ממלכה, הוא אמר. יוסף ענה בשקט, לפעמים אדם לומד לנהל כשהוא נלחם לא ליפול. פרעה שתק רגע ארוך, ואז אמר את המשפט ששינה את הכל. יש מישהו פה שמתאים לזה יותר ממנו? איש לא ענה. החדר היה שקט. הוא קם ממקומו, ירד כמה מדרגות, ועצר מול יוסף. מהיום, הוא אמר, אתה תהיה אחראי על כל זה. אתה תהיה המשנה שלי. אני אשב על הכיסא, אבל אתה תהיה האיש שיעמוד מאחורי ההצלה של מצרים. הוא הסיר את הטבעת שלו, ונתן ליוסף. יוסף לא הסתפק רק בלפתור חלומות, הוא התחיל לפעול. במשך שנות השפע, הוא עבר בכל רחבי מצרים, ארגן את הממלכה, בנה מחסנים, מינה אנשים נאמנים, ודאג לאסוף כמויות עצומות של תבואה. כשרבים סביבו חשבו שהוא סתם מגזים, יוסף המשיך להתכונן בשקט וביסודיות. ואז, כשהרעב הכה במצרים, התברר עד כמה הוא צדק. השדות התרוקנו, האנשים נבהלו, וכל העיניים הופנו אליו. יוסף פתח את המחסנים בחוכמה, חילק מזון בסדר ובמשמעת, הוא דאג שהממלכה לא תקרוס לתוך כאוס ורעב. בזכות התבונה, האחריות וההכנה שלו, מצרים לא רק שרדה, היא הפכה למקום היחיד שאליו אנשים באים מכל האזור, רק כדי למצוא קצת לחם. וכך, הנער שנמכר כעבד והושלח לכלא, הפך לאדם שהציל ממלכה שלמה. גם כשאדם נופל שוב ושוב בגלל קנאה, שקר או עוול של אחרים, הוא עדיין יכול לבחור שלא להישבר, לשמור על יושר ולהמשיך לבנות את עצמו מחדש. הסיפור של יוסף מלמד אותנו שלפעמים הדרך הכי כואבת היא דווקא הדרך שמכינה אדם לייעוד הגדול ביותר שלו.